טוב כולם, פרק 4. טוב, אמרתי קצת לכם, פשוט סדרה חדשה, פרק 4, כבר אמרתי את זה, כן. טוב, זה הפתעה? יו, אמא, מצאתי סדרה חדשה, ומה זה יפה? אפשר אותה? לא. את יודעת כבר שלאה בכסף, וגם לי אין. נו, פליז, אתם חייבים. אבל אנחנו כבר בדירה יפה, לא? ממש לא. פליז. את יודעת שזה לא חוקי בבית להגיד פליז. זה גם לא יפה. מי אמר שזה לא יפה? אולי כבר תשתוק. מי לימד אותך להתחצף להורים? פשוט אתם מעצבנים. אני הולכת לחדר. אנחנו חושבים שהיא מאוד מאוד מגזימה. אם היא תלך אולי לבית הספר, כי הרבה זמן לא הייתה בבית הספר, כי נתנו לה חופש אנקיסטי. איך מתנהגת ככה להורים? צודקת. טוב, מי שלא ידע, יש להם גם חתול. קיטי, היא לא חשכת אותי. הנה היא. את מפחדת מקיטי? היא תאכל אותך. זה מוזר. תחשבו שיש להם טלפון, אז טוב. אני חושבת שמצאתי משהו באינטרנט. מה זה יפה? מה גם את נגררת אחרי ליבי? טוב, נו, אני חייבת, כי היא באמת צודקת שיש לנו בית מכוער. עוד 6 ימים. טוב, דירוג שלישי. אתם ראיתם את הדירוג השלישי? אז נגמר לנו הזמן, אז מחר אני עושה דירוג 5, אז ביי, נהיה בדירוג 5, ביי.